ערב טוב לכם, אולפן להיט וראש. זהו, החופש הגדול נגמר, תודה לאל. רק חבל שהימים קצת מתקצרים להם. מכל מקום, אנחנו יוצאים עכשיו לתוכנית האחרונה השנה של להיט וראש, מצד הפזמונים העבריים של הטלוויזיה הישראלית, שהוא מבוסס כמובן על מקום בצמרת של רשת ג'. יש לנו כאן 20 להיטים חמים, בוערים, לוהטים, ממיטב הבציר של קיץ תשמ"ח. כי אל אשר תלכי אלך, דורון מזר נוחת במקום ה-20. חוצה הרים וגבעות, נהרות ואוקיינוס, שב אני אלייך, ארץ מוכרה, ובדממה אני הולך לקראתך, מבקש בך אותנו, מבקש לי בית ומכורה. כי אל אשר תלכי אלך, שומר בחום את צעדך, ליבי שבוי בהר דרך, יפה תמה לא רוחמה. כי אל אשר תלכי אלך, על עין המים שר שירך, טובע שוב במבטך בנשמה. שיר חדש של חווה אלברשטיין מביא למקום ה-19, מים רבים רבים. צריך לחזור, נסיגה הישר למקום ה-18, וזוהי רונית אופיר. צריך לחזור הביתה מאוחר, שלא תדאג, אני אוהבת רק אותך. זה רק מרוץ המחוגים של השעות, מזכיר לי את האוטובוס האחרון, אוכלת להישאר לבדך. אילנית מביאה איתה חבר ללהיט בראש ולמקום מספר 17. כניסה למקום ה-16, הכל עובר חביבי בשיר אל תתבזה. להיט בראש דריכה במקום ה-15 למאיר בני ודותיו. ואנחנו מגיעים למקום ה-14, וכאן כניסה נוספת ללהיט בראש. זוהי להקה שהחלה את דרכה בעצם כגימיק רדיופוני, אבל מכיוון שהם לוקחים את עצמם כל כך ברצינות, הם מאוד מצחיקים. בשעה טובה, כך נקרא השיר, המילים מהחיים, הלחן של אורי לשמן ואמיר כהן, וזוהי להקת פאנצ'ר. מחודשת, מחודשת לי, בטבעת, תביא את הכוס, אל תחזור אחריו, תביא את הכוס, אה, הנה הכוס, אבל בואו, תשבור, רגע, אבל, רגע, תשבור, עזוב אותי, עדיי, תשבור. אוקיי,
נתתי צ'ק דחוי. בוא נלך הביתה. תראו אותי בווידאו. נתתי צ'ק דחוי. להיט בראש מקום מספר 13 הערב בסימן ירידה לחני לבנה. שמחתה במקום ה-12. שושנה דמארי מאירה הערב את המקום ה-11 דווקא. יותר מזה איני צריכה שמש, אביב שמש עם שמי ורומני צוות את עיניי אבל השמש היא בפני אור בצהריים על האדמה זוכרת על חלקת המים אנחנו באמצע הדרך ועל סף עשרת הגדולים. מזי כהן וחופשת מולדת בעלייה למקום העשירי. במקום התשיעי אין שינוי, אריק איינשטיין וגם יהודית רביץ בצער לך.
טאטו נמצאים בסימן עלייה למקום השמיני עם בדידותי. אנו מגיעים למקום השביעי וכאן נמצאת תמונה שבורה להיט של מוני ארנון. להיט בראש במקום השישי, שלג צח למשינה. במקום החמישי מטפס להיט חדש של ירדנה ארזי, כמו בהתחלה. שלב אחד יותר גבוה, אורנה ומשה דץ בשיר למענך במקום הרביעי. לפעמים קשה מאוד המועקה, האנשים נראים זרים ומתנקרים, שיר יבוא כמו אדם שעל הסף חיכה לקחתך אל החופים המוארים. אם לפעמים אתה מקדים להתעורר וקצה חלום כמו
ספק מטריד אותך שיר יבוא זכיר מאוד איתך להיזכר שהבידוד שלי עברה בבדידותך עוד שיר אחד אני שומר למענך אני רוצה להקיפך במילותיי אני נותן לך את השיר עשי בו כרצונך ושאותייך יתקרבו אל שאותיי אני נותן לך את השיר עשי בו כרצונך ושאותייך יתקרבו אל שאותיי אנחנו עם שלושת הגדולים הוא אדם והיא רוקדת לבדה במקום השלישי הסיפור שלה עשוי מטירוף ומגופה היא רוקדת לבדה ממציאה את השפה את גבולות ההיגיון היא שורפת בגריפה את האיש שאהבה כנראה שכבר איבדה מה זה שקר או בגידה היא ויתרה בהדרגה על שכלה ועל כבודה ובגלל זה הם אומרים היא רוקדת לבדה אז אמרת שתופיע עכשיו כאן בלהיט בראש, מזנקת הצמרת עם כל להיט חדש שלה שנכנס למצעד. את השיר הזה כתבה אסתר שמיר, הלחן של אילן וירצברג, שיש לו חלק ניכר בהצלחת האלבום האחרון של גלי עטרי, צעד אחד לפני הנהר. הפעם היא לוקחת אותנו איתה אל מקדש האהבה, גלי עטרי, במקום השני. אהבות חולפות לנו לפתע, כי אבגן
אתם יודעים, לשהות שלוש פעמים ברציפות בפסגת להיט בראש, זו משימה כמעט בלתי אפשרית, ומי שמצליחה לעשות זאת היא ריטה. את השיר שנראה עכשיו ונשמע, כתבה צויה להב, הלחן כמובן של רמי קליינשטיין, וזוהי ריטה שמגיעה שוב למקום הראשון, ולנו לא נותר אלא להתענג פעם נוספת על הוידאו קליפ הנהדר של ימי התום, ריטה במקום הראשון. כשתגיע לבית שלו ותמצאי אותו שמה, ספרי שאני מחכה בלילות ואל תספרי עד כמה.
ריטה במקום הראשון, וכאן אנו מסיימים את להיט בראש בשנה זו. אנו נתראה בראש השנה בלהיט בראש שנתי, ואתם תהיו איתנו, זה בטוח.